ברוכים הבאים למיון, המחלקה לרפואה דחופה במרכז הרפואי שיבא. למי פונים? לאן הולכים? מה עושים עכשיו? אנחנו כאן כדי לעשות לכם סדר. מסלול הטיפול מורכב מארבע תחנות עיקריות: קבלה למיון, קביעת מסלול הטיפול, טיפול וסיום התהליך. שימו לב, בהתאם לשיקול דעת רפואי, ייתכנו שינויים בסדר התחנות ובמסלול הטיפול. כשתגיעו למיון, תקבל את פניכם פקידת הקבלה. היא תיקח מכם פרטים ראשוניים ותיתן לכם מעטפה, מדבקות ומספר שילוו אתכם בכל שלבי הטיפול. חשוב שתדעו, סדר הכניסה לטיפול מתבצע לפי המצב הרפואי ולא בהכרח לפי סדר ההגעה למיון. העזרו בסבלנות עד שיקראו לכם במערכת הכריזה. כשיגיע תורכם, תיגשו לאחות הממיינת. היא תקבע את מסלול הטיפול שלכם ותסמן אותו על גבי המפה שקיבלתם. יש מטופלים שישלימו את כל תהליך הטיפול בקומת הכניסה, ויש מטופלים שהתבקשו לעלות לקומה הראשונה להמשך הטיפול. כעת תבצעו את כל הבדיקות הדרושות להשלמת הטיפול: צילומי רנטגן, בדיקות דם ובדיקות רופא. התבקשתם לעלות לקומה הראשונה, עלו במעליות שמאחורי המדרגות הנאות ותוכלו למצוא את אזורי הטיפול וחדרי הרופאים השונים. ובזמן שאתם ממתינים, תוכלו להשתמש במתקני מים, עמדות טעינה, קפיטריה ופינת משחקים לילדים. מעוניינים כבר לקבל את תוצאות הבדיקות שלכם? הרשמו לשיבא קונקט וקבלו אותן ישירות למייל. מעוניינים לקבל מידע נוסף? אנחנו כאן בכל אחת מהקומות. חשוב שתדעו שהתהליך במיון הוא מורכב ועשוי להימשך מספר שעות, היות ואנחנו ממתינים לתוצאות הבדיקות שלכם ולהתייעצות הרופאים. ומה הלאה? כמעט סיימתם. הרופא החליט שעליכם להתאשפז, קשו לתחנת האחיות. הרופא החליט שאתם יכולים להשתחרר, מצוין. קשו לפקידת הקבלה ומסרו לה את מכתב השחרור. אנחנו כאן בצוות המיון מאחלים לכם רפואה שלמה.